מה שמחקרי המוח, ועכשיו ניכנס לתוך מחקרי המוח, יכולים להראות לנו בהקשר הזה, זה מהו המנגנון המוחי. איך המוח שלנו מכוות, אנחנו אוהבים לומר, wired, כן? איך החוטים בתוך המוח, הנוירונים, חלקי הנוירונים שמתחברים אחד לשני בסינפסות, באותם צמתים שבהם הם מתחברים והמסר העצבי עובר, איך המוח בנוי, מובנה, מורכב, כדי לשרת אותנו בעולם החברתי, כדי גם אפשר לומר לייעד אותנו להתנהלות חברתית. כן? מה שהמחקרים מראים לנו, ואני אדגים כמה מהם, שהמוח האנושי הוא בעל מומחיות חברתית, כן? יש לו social specialty, כן? הוא כאילו עבר איזושהי הכשרה מוקדמת, ההקדמה להכשרה הזאת נקראת האבולוציה, כן? כלומר מיליוני שנים שבהם הוא הלך והתפתח יותר ויותר בכיוון של להקדיש משאבים גדולים מהאנרגיה שיש לו, שהיא מוגבלת, להתנהלות נכונה, טובה, מדויקת, בעולם החברתי, בקבוצה, ביחס לאדם אחר אחד, או רבים אחרים שמולו. אז נזכור כמה מהעדויות המשמעותיות שיש. כן. אז אני אתן לכם כמה עדויות שבאמת מראות עד כמה המוח באמת הוא יצור חברתי. אז אחד, זיהוי פנים. כן? זיהוי פנים. זה דבר מאוד מעניין. המוח שלנו מוכשר ומכוון ומתוכנן לזהות היטב פנים של בני אדם. הוא עושה את זה בצורה מדהימה. אנחנו גם יכולים לזכור אלפי פנים, אנחנו גם יכולים לזכור אותם אחרי חשיפה מאוד מהירה, כן, יכולים להציג לנו על מחשב במהירות בזק פנים של אנשים, ודקות אחר כך ולעיתים גם חודשים אחר כך נזכור שראינו אותם, כן? לפעמים קשה לנו להתאים שם לפרצוף וכן הלאה, אבל נדע לזכור, ואנחנו יכולים לזהות מישהו שראינו במאיות שנייה. מחשבים, כן, זה אחד האתגרים הקשים ביותר לאנשי המחשוב, להצליח לדמות את הפעולה של המוח שלנו בזיהוי פנים. היום יש הרבה טכנולוגיות על זה, רק לפני חודש בערך, פייסבוק קנו חברה ישראלית ב$100 מיליון, שהדבר היחיד שהיא עשתה, זה צריכה לפתח תוכנה שתזהה את הפנים של אנשים במחשב. $100 מיליון הדבר הזה, כי זה באמת אתגר מאוד מאוד גדול, כמובן יש לו גם יישומים ביטחוניים ואחרים, אבל המוח עושה את זה בקלות. מדוע? זה משום שהפנים הם האובייקטים החשובים ביותר שאנחנו צריכים לדעת לזהות, כן? באמצעות התבוננות ברמזים מהפנים, כן, כל מיני אביטות של השריר, תנועה של עברי הפנים, רמת צומק וכן הלאה, אנחנו יכולים לאתר נתונים כמו המין של הבן אדם, הגיל שלו, זהות, מעמד, רגש, משיכה, איום או קרבה, תשומת לב, קשב אלינו או שיעמום, כן, האימה של כל מרצה, כן, התפקוד החברתי הנכון שלנו, כלומר היכולת שלי להגיב נכון לסיטואציה ולהצליח בה, תלויה בראש ובראשונה ביכולת של לזהות פנים. אז מה המוח אומר על הדבר הזה? אז יש כמה עדויות לכך שזיהוי פנים הוא משהו באמת מובנה אבולוציונית במוח שלנו. נולדנו כדי לזהות פנים של בני אדם אחרים. אז אני אזכור כמה מהם. קודם כל אנחנו זוכרים טוב יותר פנים מאשר אובייקטים אחרים. אני אתן לכם 1,000 פריטים מקטגוריה אחת ו1,000 פריטים מקטגוריה של פנים. אחוז הזכירה שלכם אחר כך של הפנים יהיה הרבה יותר גבוה משל האובייקטים האחרים. אתם פשוט תהיו טובים יותר בזה. יש לנו מחלות נוירולוגיות, פרוזפגנוזיה, של אנשים שלא יכולים לזהות פנים, כן? כלומר, יש להם כשל נוירולוגי ספציפי. אם אני אתן להם כמה אובייקטים בעולם, או אם אני אתן להם למשל בעלי חיים שונים, כדי שזה ידמה, כן, יצור חי, הם ידעו לזהות. אבל פנים אנושיות, הם לא יצליחו, כן? הם לא ידעו. התופעה, הקצה החמור ביותר שלה, זה חולה פרוזפגנוזיה במצב כל כך קשה, שהם לא יכולים לזהות את הפרצוף שלהם במראה, כן? עד כדי כך. זה שוב רומז לנו שיש משהו במוח שאחראי רק על זיהוי פנים. תינוקות, יש יכולת מולדת לזהות פנים אנושיות עוד לפני שהם לומדים לדבר, עוד לפני שאנחנו יכולים להניח שיש להם איזשהו עצמי מגובש, כבר בגיל כמה שבועות ואף כמה ימים, אם אנחנו עומדים מול תינוק בין 3 או 4 ימים, חורצים לשון, התינוק באופן אוטומטי יחרוץ לנו לשון בחזרה. כלומר, יש משהו מולד במוח שלו שאומר לו, מולך יש פנים אנושיות, לך יש פנים אנושיות, מוציאים לך לשון, תוציא בחזרה. כן, זה כמובן פעולה אוטומטית, בלי כל השיח שעכשיו תיארתי, אבל הוא מסוגל לעשות את זה. שוב, עדות למשהו מולד שקיים שם. ועוד תופעה מעניינת מאוד, שאני אדגים לכם אותה עכשיו, יש לנו נטייה, למוח שלנו יש נטייה, לתפוס פנים שעומדות ישר. כן? אז אני אראה לכם. זה נקרא The Thatcher Effect, כי גילו את זה דרך תמונות של מרגרט תאצ'ר ב-1980, כן? אז תראו, האם אתם יכולים לראות שיש משהו מוזר בפנים של מרגרט פה? העיניים. העיניים.
מה, איך הייתם מדרגים מאחד עד עשר כמה התמונה הזאת, בלי קשר למשנה הפוליטית-כלכלית של מרגרט, עד כמה התמונה הזאת דוחה אתכם, או מאיימת עליכם, או לא מוצאת חן בעיניכם? מאחד עד עשר, כמה הייתם אומרים? שמונה, תשע, עשר, אוקיי, בסדר, טוב, עשר זה גבוה. מה תגידי עכשיו? עכשיו את צריכה לפרוץ את הסקאלה, כן? עכשיו זאת אותה תמונה, זאת אותה תמונה, נשבע לכם, מי שרוצה, יכול להפוך את הפנים ככה ולהסתכל. פשוט הפכו עם מחשב את, את העיניים. עכשיו, וגם את הפה, כן, נכון, גם את הפה. עכשיו, מה שקורה כאן זה דבר מאוד מעניין. חלקכם, אני לא יודע אם כולם, אבל חלקכם כבר בתמונה הזאת זיהו שיש משהו מוזר. כן, כי אתם מספיק חדים וממוקדים, וזו הרצאה בפסיכולוגיה, אז תמיד יכול להיות שעושים לכם איזושהי מניפולציה, הסתכלתם וראיתם. אבל אתם לא יכולים להשוות את התגובה הרגשית שלכם פה לתגובה הרגשית שלכם כאן. מדוע? כי כמו שאמרתי, למוח יש נטייה לזהות פנים שעומדות ישר. אם הפנים עברו איזשהו עיוות, הוא פחות מזהה אותם כפנים. כמובן, אתם יודעים שאלה היו הפנים של מרגרט תאצ'ר, ראיתם, יש לכם מספיק ידע בשביל להבין את זה. אבל אותו חלק במוח שאחראי לא כל כך מתייחס לפנים האלה כפנים אנושיות. לעומת זאת, כשאנחנו מיישרים את הפנים, הוא רואה את הפנים כפנים אנושיות, הוא נרתע מאוד מזה שיש איזושהי דפורמציה בפנים האלה, ואנחנו גם מגיבים לזה רגשית, כן? זה לא נעים לנו, אנחנו לא רוצים להסתכל על זה. באמת, מרגרט תאצ'ר מפנה את מקומה מההיסטוריה ועוברת הלאה. כן. אוקיי, באופן ספציפי, תאים באזור שנקרא הפוסיפורם ג'יירוס, בעונה הטמפורלית, בהמיספירה הימנית, שזה איפשהו פה, כן? אז אם עושים לכם איזשהו מסאז' בראש, אתם יכולים להגיד, תעשה לי קצת את האזור של תפיסת הפנים, זה נמצא כאן, כן? בהמיספירה הימנית, והם מגיבים רק לאובייקט של פנים אנושיות, זה דבר מדהים, כן? אז אתם יכולים לראות. פנים הפוכות לא מעורות את האזור הזה. אוקיי. אני אקפוץ, לא, אני לא אקפוץ, אני רוצה לספר לכם על זה. אוקיי, אז זו העדות הראשונה, כן, שאנחנו הוכשרנו ונולדנו כדי לחיות בתוך עולם חברתי. באופן מאוד מעניין, גילו לאחרונה שבתוך האזורים האלה יש תאים ספציפיים שהם מיועדים להכרה ולזיהוי של אנשים ייחודיים, כן, כלומר של אנשים באופן בלעדי. כלומר שיש לנו תא נוירון אחד, זה הדהים את העולם המדעי, לא האמינו שיכול להיות שזה מה שקורה באמת. יש תא אחד שהאחריות שלו לזהות את הפנים של אמא. ויש תא אחר שהאחריות שלו לזהות את הפנים של הדודה רבקה, כן? יש ממש תאים שיש להם אחריות ישירה לזהות פנים ספציפיים. בשביל מה שאמרת על זיהוי פנים, אני רוצה להעיר שכשאנחנו רואים פנים מהסוג שלנו מערביות, אז אנחנו יכולים להבדיל ביניהם. אבל אם אנחנו רואים של סיניות או משהו כזה, הם כולם נראים אותו דבר. נכון. כן, ממש ככה. אם היינו זמן, הייתי גם עושה לכם את אחד המחקרים שאפשר לעשות אותו בכיתה, לתת לכם 50 תמונות של פנים, חלק יפנים או סינים וחלק ישראליות, ואז לשאול אתכם אחר כך, יש לכם מבחן זיכרון. ואחוזי הזכירה של פנים אתניות אחרות היו הרבה יותר נמוכים, וזה משום שהמוח, באמת אנחנו נולדים עם היכולת, אבל למעשה אנחנו נולדים עם הפוטנציאל. ואחר כך ההכשרה, כן, ההבשלה בתוך הסביבה, היא זאת שמעצבת באמת את המיומנות. ולכן, אם נולדתי בסין, אז אני לא יודע להבחין בין ישראלי לערבי, לפלסטיני, לירדני, אני לא מבין על מה הם מדברים. אם נולדתי בישראל, אז יתמיע אותי איך 1,300,000,000 סינים יכולים להבחין אחד בין השני. פשוט ידהים אותי מה, אולי יש להם איזה אות או משהו כזה.